בכנסת היום דיון במצוקת החיילים הבודדים. זה קורה בעקבות הפרסום כאן בערוץ 20 לפני כחודש. סיפרנו אז שהרשתות החברתיות מוצפות בפוסטים כאלה שמביאות את סיפור המציאות, עם מה נאלצים להתמודד חיילים בודדים שמשרתים את המדינה ונאלצים לישון על הרצפה. חיילים שנאלצים לבקש סיוע ברשתות כדי לראות את הדירות שלהם. הכל קרה אז במסגרת כתבה שהביאה אביה ריש שלנו, והיום דיון בכנסת. אנחנו עם חברת הכנסת פנינה תמנו שטה. פנינה, שלום לך. לילה טוב, אמיר. פנינה, באת אז לפני חודש לאולפן שלנו עם כאב גדול אל מול התמונה הזו שסרטטה אז אביה ריש באותה כתבה. ואיך את יוצאת היום בתום הדיון בכנסת? יש איזושהי בשורה? ראשית, אנחנו כולנו מבינים שהכוחות, כוחות הביטחון, כולל החיילים שלנו, מאותגרים בכל החזיתות, גם בעזה וגם בצפון. אז המעט שאנחנו מצפים כאזרחים, ואני כחברת כנסת, זה לדעת שאותם חיילים בודדים שנמצאים בחזית, כשהם חוזרים הביתה, יש להם מיטה שעליה הם יכולים לישון, שיש להם מקרר, שיש להם מכונת כביסה. האמת היא שאני לא יוצאת כל כך מעודדת מהדיון היום בוועדת חוץ וביטחון, דיון שאני יזמתי. כי מחד, יש תקציבים, וכן הצבא משתדל להנגיש שירותים כאלה ואחרים. אבל יש גם איזה סוג של התעממות והתעלמות מהמצוקות שעולות וצפות ברשת. וככל שניסינו להטיח בפניהם או להציב מראה של תמונת המציאות, היה איזה ניסיון של להישאר בתוך ההכחשה של הצבא. אנחנו כחברי כנסת לא מתכוונים לוותר. רק לדוגמה, מדי שנה, 1,000 פניות של חיילים בודדים שבגלל עיכובים של צהל בעברת שכר הדירה לבעלי הדירות, כן. אותם חיילים נאלצים למצוא את עצמם. פנינה, אז בואי נדבר בעצם על טיעון אחד. בואי נדבר לרגע על טיעון אחד שעולה מעלה הצבא בדיון הזה, באשר לציוד שקיים באותן דירות. הוא אומר למעשה, יש מחסן שאליו יכולים אותם חיילים בודדים לפנות ולבקש דרכו מיטה או ציוד לה הבית הזה שיש להם לאותם חיילים. יש כזה מקום? יש כזה פתרון? בדקתי לאורך כל היום. אין כזה מחסן. דיברתי עם דרגים מאוד בכירים במערכת הביטחון. דיברתי גם עם האגודה למען החייל. אין כזה מחסן. ואותי זה מפתיע שגורמים בכירים מהצבא מגיעים לוועדת חוץ וביטחון ואומרים יש מחסנים. אז הנה להם פתרון. אנחנו מוכנים, אתה יודע מה, אני מוכנה לספוג את האלבון שאמרו שיש מחסנים ואין מחסנים. העיקר שימצא פתרון לאותם חיילים שחשובים לכולנו, ואנחנו מוכנים לשים עוד קצת מהכספי מיסים שלנו כדי שיהיה להם באמת את המענה. בסופו של דבר זה או שפותחים מחסן וגם מקבלים תרומות מהאזרחים, או שהצבא יועיל בטובו לאחסן שהמחסנים שהם יוכלו שהם יוכלו לקבל, אבל להיות בסיטואציה כזאת שמעלימים עין, לא יהיה. אנחנו נתנו להם 3-4 חודשים כדי להגיש לנו גם הקלות בתנאים לסיוע בתשמש, ומעבר לכך, שימצאו פתרון. החיילים האלה לא יישארו בודדים במערכה. חברת הכנסת פנינה תמנו שטה, אנחנו מודים לך מאוד שהצטרפת אלינו הלילה. תודה רבה לך, ואנחנו אומרים עכשיו שלום ולילה טוב לשוש קמינסקי. שוש, שלום לך, לילה טוב. שלום, לילה טוב. את באה אלינו מהפולה, נכון? כן. ואת מייסדת את בית העוצם לחיילים בודדים. ספרי לנו קצת על הבית הזה. בית העוצם לחייל הבודד, מעצם השם של העמותה, כשיסדתי את העמותה, זה העם והצבא המאוחדים. ואני, לפני הנושא של הבית, יש את הדבר הזה שנקרא, שאני חושבת שבראש הכותרות צריך להיות העם והצבא ביחד, ולא משהו שהוא... שזה טוב בכל מקרה, בכל דבר. אבל אני רוצה שתקחי אותנו אל הבית, אנחנו רואים את התמונות ככה ברקע, ותספרי לנו מה יש בבית הזה. הבית מובזר על ידי תורמים. כמה חיילים גרים בבית הזה? כרגע יש חייל בודד אחד, וחייל משוחרר. לצערי הרב, בגלל המיקום של הבית שהוא באפולה, אז החיילים לא מגיעים לשם. הם מעדיפים להיות באזור המרכז, קרוב למקומות בילוי וכאלה.
וזה בית שיכול להכיל כמה חיילים בודדים שאין להם, אין להם פתרון? שבעה חיילים. כן. יש שלוש קומות בבניין, בבית, זה בית פרטי, ובקומת ה... ביחידת הדיור למטה יש מקום לשלוש חיילות. אנחנו עושים את ההפרדה. כן. מטבע הדברים, גם משרד הביטחון, אנחנו די כפופים ומאמצים את הכללים של משרד הביטחון, ושיתוף פעולה עם יחד למען החייל הוא מצוין באזור הצפון, אנחנו מחבקים אותם ומחבקים את, אותי כאימא שהקמתי את העמותה הזו מתוך הצורך הזה שנולד, כי הבן שלי התגייס לגולני, והוא אומר לי, אימא, יש חיילים בודדים. הוא בא הביתה וסיפר לך על אותם חיילים שהוא שמע על המצוקה שלהם. כן. שוש, אני רוצה ברשותך, לא ביקשתי את רשותך, אבל אני בכל זאת, אני לוקח אותה. הייתה לנו שיחת טלפון מאוד מעניינת לי ולך, אחרי האייטם הקודם שלנו כאן לפני חודש שעסק בסוגיה הזו. ואמרת לי, אני מרגישה קצת מתוסכלת אל מול הדברים שראיתי אצלכם בטלוויזיה, כי את עדה לתופעה שבה אולי יש חלק מהחיילים הבודדים ש... או לא מודעים מספיק לזכויות שלהם, או כאלה שיש להם איזושהי העדפה לגור מחוץ לבית שלהם, ואני באמת מנסה לנסח את הדברים בצורה מאוד מאוד זהירה, אבל יש גם תופעות כאלה שצריך להניח על השולחן. בהחלט, מסכימה איתך. במשך שנתיים, מאז שהתחלתי עם התהליך של הקמת העמותה, נתקלתי מלא חיילים בודדים. חיילים שהם גם שחזרו בשאלה והתגייסו לצבא והמשפחות נידו אותם, חיילים מחוץ לארץ שהם בודדים וגם בהם תמכתי. יש באמת חיילים שאני לא רוצה לנקוב בסיטואציה מסוימת שעשיתי ערב אצלי בבית, קבלת כן. שבת, והזמנתי חיילים בודדים. הגיעו גם המתנדבים, גם מהעמותה, והגיעו שלושה חיילים בודדים. הם הכנו את ה-BMW שלהם בסוף הרחוב, והם נכנסים לבריכה, והבן שלי מסתכל, אומר, אמא, ראית איזה שעון רולקס יש להם על היד? שוש, אבל אתה יודע... אז אני מדברת על מקרים ספציפיים, כי זה כואב לי מהסיבה הפשוטה, שיש חיילים שאנחנו מפספסים אותם בגלל אותם חיילים, אוקיי? וזה מה שכואב כאן, וזה מה שחשוב לי שידעו. יש המון עמותות. לא, כי הפניית הזרקות, את יודעת, למקרים בודדים כאלה, לפעמים עושה עוול, וכנראה שהיא עושה עוול, נכון, עושה עוול. לאותם חיילים שבאמת זקוקים לזה. נכון, בדיוק כך. זה בדיוק העניין. שאני רוצה להגיע לחיילים שבאמת זקוקים לנו. אני הגעתי גם לחיילים משוחררים שהם כרגע במצוקה. הם במצוקה לא פחות מהחיילים הבודדים. המצוקה שלהם אפילו יותר קשה, כי להם אין איפה לגור אחר כך. נכון, יחד למען החייל וצבא דואג להם תקופה מסוימת, אבל הם צריכים את הליווי. אני מנסה לאתר את החיילים הבודדים עוד לפני שהם מתגייסים, כדי ללוות אותם ולתמוך בהם, וכשמגיעים לצבא מחוזקים. יש פרויקטים... ומודעים גם לזכויות שלהם. ולזכויות שלהם, ואני בקשר עם קצינות תש מדהימות, שהם באו לראות את הבית. ואין לי מילים להגיד על הצבא. ממש, ולו מילה אחת. אני רק יכולה להגיד תודה ענקית, כי אני נתקלתי, אם זה בבסיס, בבח גולני, שהרס"ר עושה שם עבודת קודש למען החיילים. הוא בא לקח ממני מכונת כביסה לחיילים בודדים. יש המון מקרים, ונתקלתי במקרים מרגשים ביותר, והזמן קצר מלהכיל אותם. טוב, את מודה לצבא, ואנחנו רוצים לנצל את ההזדמנות הזאת ולהודות לך, שוש, על הפעילות באמת באמת מרשימה הזאת שאת עושה למען אותם חיילים. אני מודה לך מאוד שבאת אלינו עליי. בהזדמנות זו אני רוצה רק לחדד נקודה אחת. בבקשה. עמותה קמה למען החיילים הבודדים ולמען החיילים המשוחררים, לתמוך בהם, וזאת ההזדמנות שלי קבל עם ועדה. האנשים שמוכנים לתרום ולהירתם, אנחנו פתוחים ומזומנים לכולם. ואנחנו נשמח לעקוב וללוות גם אתכם. שוש, תודה. תודה, אמיר. והתנצלות על הפעם הקודמת. הכל בסדר, תודה רבה. יכולה להישאר לשבת, שוש.